והנה נפל טיל בליסטי, זה כמה מאות קילוגרמים, זה לא איזה פצצונת. לתוך הבניין קרה עמוד קונסטרוקטיבי גדול, קרה אותו לשניים, אין אותו, הוא מנותק. והבניין לא זז מילימטר, הוא זז, אבל לא קרה לו כלום. אני חושב שעכשיו, אחרי הפגיעה של הטיל, זה אולי אפילו מעורר עוד יותר סקרנות. איך קונסטרוקטיבית, איך הגשר הזה מחזיק עוד עם בריכה, עם כל כך הרבה מים בתוכו? אבל אם אתה יכול על קצה המזלג לספר על איך הדבר הזה עומד. על קצה הבריכה אני יכול. על קצה הבריכה. קודם כל, אם הטיל היה פוגע בבריכה, היא לא הייתה נשארת. מכיוון שטיל פגע לא רחוק ממנה, אבל לא בא והיה רק ההדף, מכיוון שהבניינים זזים, אם עושים גשר שהוא תפוס בשני הבניינים, והבניין יזוז, אז הגשר יישבר, או שהוא יקרה, שהוא יתלש. אז גשר עושים שהוא תפוס בצד אחד, קוראים לזה רתום, ובצד השני הוא לא רתום, יש לו חופש. אז אם זה זז, אז הוא זז ככה. אבל מה קורה שיש על זה בריכה? אם הבריכה תזוז ככה, המים, אז הם יכולים... הם ייצרו גל. מה שיש זה את הגשר, ועליו יש עוד גשר שזה הבריכה. זאת אומרת, זה גשר על גשר. כמו אמבטיה שהיא לא מנותקת מהגשר. הבריכה מנותקת לגמרי מהגשר לצורך העניין, רק נשענת עליו.